אז אני מאוד מתרגשת, אני רוצה להרגיש תודה לחווה. למרות שהלכתי להרבה טיפולים, אף פעם לא יכולתי להעלות את זה לשורש. אף פעם לא ראיתי שום קשר ממה שאני עוברת לקשר שלי עם השם. ודרך העבודה הזאת אני מרגישה שאני ממש מצליחה לרפות את זה בשורש, ואז הדברים לא חוזרים כל הזמן על עצמם. וזה באמת מה שקיבלתי בקורס הזה, זה הקשר הזה עם בורא עולם, ולהרגיש את המיוחדיות שיש לי איתו. זה מאוד קירב אותי אליו, כי מה שהיה חסר לי כל הזמן זה הרגשה של המיוחדיות. וחיפשתי את זה בחוץ, וזה אף פעם לא התמלא, אבל מהקורס הזה מה שזכיתי זה לחוות את המיוחדיות שיש ביני לבינו ולהרגיש שאני באמת מיוחדת איך שהוא ברא אותי. אז ממש תודה לחווה וכל אלו שהיו איתי בקורס.